לא משנה לי, רבי נחמן לדוגמה דיבר על אמונה, אבל הוא דיבר על הקיצון של האמונה. רבי נחמן היה 90, היה 100% הפוך ממה שאני אומר. לא 100% 99, כי הרבה דברים הוא גם אמר כמוני, אבל הוא אמר אמונה, הוא לא בקיצון של האמונה, הוא אמר אמונה בלי שום שכל. הוא אמר בקיצון, הוא לא היה בדאווין, לא, תאמין, אבל בתחומי יש מתחמים ש... רבי נחמן, לא היה לו את המושג תתחזק באמונה. היה לו, או הכל או כלום, היה לו כאילו את הטוטליות. ודבר נוסף שמאפיין את הספר של רבי נחמן לדוגמה, זה שיש שם את ההיפוכים. שהוא גם אומר לך את זה, והוא גם אומר לך את ההיפוך. ואת שניהם בקיצון אומר לך, תבין? אז אתה, אז זה כבר לא משנה מה הוא אומר, זה אותו קו חשיבה. אבל יש את קו החשיבה הלוזרי, שבו אומרים לך משהו, אבל טוב, תראה, אבל אין ברירה, מה, אני לא אלך בבוקר לעבוד, מה, אני לא אדבר אנגלית, מה זה? אז כאילו מתפשרים לך תמיד, תמיד כאילו אומרים לך, אומר לך, תראה, אבל זה אי אפשר, אבל טוב, אבל אולי כן אפשר, אנחנו אבל לא יודעים אי אפשר, אבל אי אפשר לדעת הכל, כל מיני התחמקויות כאלה. אף על פי, שאתה יודע, נראה לי ככה, חודש שאני תופס אותך, שאתה יודע שגם אם תקרא כל כך, אומר לך אותו דבר בסופו של דבר. מה? בסופו של דבר, נכון? בסופו של דבר. ואחר כך, אם יודעתי ואיתי. עכשיו רק תתחכם יותר. מה? אם יודעתי ואיתי, ואתה יכול להיות שבן אדם הזה יודע בדיוק את מה שאתה... אנחנו לא מדברים עליו, אנחנו מדברים על הטקסט. על מה שכתוב בטקסט. אתה לא יכול להבין אף פעם בטקסט. אתה צודק, כל טקסט מוביל לאותו מקום. אלא מה? שהשאלה היא מי קרוב יותר. כשאני כותב טקסט, יש... אני זוכר שהייתי כותב אותו פעם בכוונה מסוימת. כל דבר בעולם מוביל לאותו מקום. השאלה היא מי קרוב יותר. מה גלו יותר. או לא רק מה גלו יותר. אז תגיד אתה יותר, למה אתה אומר הוא לא? כי ברמה המהותית, ברמת המבנה, ברמת המסר הלא כתוב, יש את כל הרעיונות בעולם, ויש את הרעיונות הקיצוניים וההיפוכים. תבין, זה כאילו, אני מקטלג, אני אומר, יש את הספרים שבהם כתוב קיצון, ויש את הספרים שבהם לא כתוב קיצון. יש את הספרים שבהם משכנעים אותך בדבר היפוכו, ויש את הספרים שבהם משכנעים אותך בדבר היפוכו. לפי זה אני מקטלג. ככה מי שאני מודה. אתה יכול להגיד שכולם... אני מקומי הבעל, שאני גם רואה את הכללים שאתה מדבר עליהם, בספר מסוים. בסדר, כי... כי אני רואה את הדיוקים, אני רואה את ה... לא, אבל אני גם אומר לך מה. ספר שלא כותב דברים בצורה קיצונית, שהוא לא הולך בטוטליות, שהוא לא הולך בטוטליות. פלוס, כן, זה תמיד עם איזה הסתייגות, זה תמיד עם איזה חוץ מה, זה תמיד ואהבת בכל לבחור בכל המשכה, אלא אם כן, ככה תביא את הסעיף, אני צריך את אלא אם כן. נגיד לדוגמה, מה כתוב שם? ושמתם על מזוזות ביתך למשהו. למה על המזוזה? למה על המזוזה? צריך להיות לי בראש, למה צריך לשים את זה על המזוזה? ותרשום את זה בפתק, שים את זה לקיר כדי שתיזכר. למה? סליחה, אם זה כל כך חשוב, ולעולמי עולמים אל תשכח את זה ואל תעשה שום דבר חוץ משל לחשוב על זה. אתה יכול להסכים איתי לרעיון הזה, עכשיו קצת פילוסופי, שיכול להיות שהיה בן אדם שכתב את המשהו הזה, היה לו איזה משהו בסיס, יכול להיות שאתה מדבר עליו, ועליו אנשים מרחו ומרחו ומרחו ועשו איזה נשמע שאתה גדול. יכול להיות, אבל איפה הטקסט המקורי? לא, אני לא רלוונטי. עכשיו עוד פעם, תבין, כשאני אומר, כשאני אומר לדוגמה, שאני ורבי נחמן נגיד אני מעריך וכל השאר לא, נניח, מבחינת כתבים, מבחינת ספרים, מבחינת הספרים שאני מכיר, בסדר? אני מכיר די ויותר, מבחינת שיטות מוכרות. עכשיו, לפי מה אני אומר, על איזה אינדיקציה, על אינדיקציה שמקדלגת את כל הספרים לספרים שלפו עד הסוף, ואמרו דבר ניפוחו לכל השאר. זה החלוקה. אם אנחנו אומרים זה לא משנה, באופן יחסי כולם אותו דבר. אבל אם כולם אותו דבר, זה גם לא משנה משוגע, גם המשוגעים, אתה יכול להגיד, אתה יודע מה המשוגע שכתב באמת משוגעים? תתעמק בזה ותגיע לזה של כל אחד. גם נכון, זה לא שונה כבר, מה זה שונה? לא שונה. רק שבספר שלי, בניגוד לכל שאר הספרים בעולם, יש לך את המסר של הדבר היפוכו. עכשיו תגיד, כן, אבל יש הרבה ספרים שכתבו שדבר היפוכו זה אחד, אבל גם הם לא כתבו את זה בצורה קיצונית. וגם הם לא הבינו את מה שהם כתבו. תביא את הספר בנהלך של אדם. יש איזה תהליך מסוים ששמתי לב לכל מיני אנשים כאלה ואחרים, לפחות אלה שהם יגיעו למקום של, לפי מה שאני קראתי, לפי מה שאני הבנתי, של ביטול עצמי לגמרי. האם זה לא אותו מקום הזה שאתה מדבר עליו? שמה? של ביטול עצמי לגמרי. איך אתה יודע שהם יגיעו לביטול עצמי לגמרי? לא יודע, זה שקורה. מה? כאילו, יגיעו למקום של שנאה, כמו שאתה מדבר פה על שנאה,
עצמי. איך אתה יודע, איך אתה יודע את זה? איך אתה יודע שהם הגיעו לזה? לא יודע, לפי מה שכתוב. אפילו נגיד שהם אמרו, אפילו אמר, אני שונא את הכל. אני לא שונא את הכל. אם אני אומר, אני שונא את הכל, זאת אומרת שהוא לא שונא את הכל, זאת אומרת שהוא אוהב את הדיבור של עצמו. נגיד שהוא אומר, אני אוהב את הכל. אני אוהב את הכל. אם אתה אוהב את הכל, אז איך אתה מסוגל לשאת? אז למה אתה נגיד מדבר רק את זה? למה אתה אומר לעכשיו הדברים תוך כדי? כי אתה אוהב יותר כרגע את המשפט הזה, ועכשיו אני אומר לך, אם אתה אוהב את הכל, וכל הזמן אתה אוהב את הכל, בו זמנית. לא, אבל זה לא... כי אם לא, אז אתה לא אוהב את הכל. לא, אני אוהב את הכל כל הזמן. אתה אוהב את הכל כל הזמן, אז למה אתה אומר לי את זה ולא אומר לי את זה? אני קודם כל, אני מדבר על... אני לא יודע בדיוק מה קרה להם בתהליך, בכל זה. אבל היה להם איזה רגע מסוים, רגע מכונן, לא יודע מה, שהגיעו לנקודה מסוימת, אתה יודע, בתי המשוגעים מלאים באנשים שחושבים שהם המשיח, מלאים באנשים שחושבים שהם הגיעו להערה, ומלאים באנשים שחושבים שהם אלוהים. נו, ומה בעד? תקשיב עכשיו עד הסוף. יכול להיות שם כזה. אז אני מסביר לך. אני מסביר לך. הכיסא הזה גם הוא חושב שהוא אלוהים, שהוא לא מספר לנו את זה. נכון. עכשיו תקשיב. או שהוא מספר ואתה לא שומע. יכול להיות. עכשיו תקשיב. בתי המשוגעים מלאים באנשים שחושבים שהם הגיעו להערה. אבל לא רק בתי המשוגעים מלאים באנשים, לא רק בתי המשוגעים מלאים במשוגעים שחושבים. קודם אמרתי אנשים שחושבים. עכשיו איך אני אדבר? רק אם אני אכיסה. נניח. נניח, מה זה משנה? תראה, שים לב, בהתחלה אמרתי ככה. אמרתי, בתי המשוגעים מלאים באנשים שחושבים שהם הגיעו להערה. עכשיו אני מחליף את המשפט. בתי המשוגעים מלאים במשוגעים שחושבים שהם הגיעו להערה. אבל לא כל המשוגעים שחושבים שהם הגיעו להערה נמצאים בבתי המשוגעים. יש המון משוגעים. ואיפה כל השאר נמצאים? ואיפה כל שאר המשוגעים שחושבים שהגיעו להערה נמצאים? הם נמצאים כמורים רוחניים. אבל למה את אלה שמו בבתי המשוגעים ואת אלה לא? כי אלה מזיקים לחברה ואלה לא. או בוא נגיד, אלה יודעים במה מזיקים לחברה, ואלה לא יודעים מה מזיקים לחברה. זה ההבדל. אבל תכלס, שניהם משוגעים פורמליים. שניהם משוגעים. התובנות שאתה יכול לקבל לבן אדם משוגע, הן לא פחות מהתובנות שאתה יכול לקבל מכל מורה רוחני בעולם חוץ ממני, כי מה שאני אומר זה שונה גם מזה וגם מזה. יש, במהות זה שונה, כשאני סברתי קודם. עכשיו שנייה, עכשיו, מה אני אומר? כי הם מקשקשים, אומר, אני פתאום מתגלה על האלוהים. עכשיו, מה אמרתי? זה לא, זה לא, זה לא נכון. לא משנה, סבלתי, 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 ו... אוקיי, עכשיו, אתה יכול לתת לי את הנוסחה יחסים לניסיון אז מה אתה עושה פה? גם אתה, הם מגיעים וחוזרים, כמו שאמרת, יש שימו. אני מוכן להגיד שגם אני לא ידעתי, בסדר? אבל גם הם משוגעים. תביני משהו פשוט. אין להם, השאלה שאתה אומר להם, איך הגעת? הוא אומר לך, סבלתי. אוקיי, ואיך הסבל שלך הביא אותך לזה? פתאום הבנתי. דוגמה, אוקיי, עכשיו אתה אומר לו, מה התהליך? הוא אומר לך, פתאום הבנתי. אני מסביר לך, נכון, אומר לך, סבלתי, אבל אם תשימי לב, הסבלתי הוא כמעט לא נמצא בסיפור. כי הדגש זה לא על הסבלתי. הדגש זה על שאלתי את השאלה הזאת. נכון שבמקרה הזה שסבלתי גרם לי לשאול. אבל מה שהביא אותי להבנה זה לא זה שסבלתי, זה ששאלתי. עכשיו אני אומר לך מה שאלתי לפני שהבנתי, ואני אומר לך אם תשאלי את זה. אז תמיד יש. רגע, ואז את אומרת לי אני שואלת ואני לא מבינה. אז אנחנו מדברים על העוצמה, ואז זאת אומרת, ואיך אני אשאל את השאלה הזאת בעוצמה? אני אומר לך, כי יש לפני כן עוד שאלה, יש לפני כן עוד שאלה. עכשיו אני אומר לך, הנה, פרט, תשאלי את השאלה הזאת, היא תביא אותה בשאלה הזאת, נימון תביא אותה בשאלה, עד שתביני, אני מסביר לך בדיוק את הנוסחה. עדיין, בדיוק. אני מבין את זה, אני גם לא זה, אבל אני שואל את עצמי, כי זה גם חלק מהסקרנות של בדיוק. האם בן אדם יכול להגיע למקום? של שאלה, פתאום כל כך סובב, פתאום לשאול את השאלה במקום אמיתי, הכי אמיתי שיש, פתאום לא עוד את הדבר, וזה יכול לקרות. בסיפורים, אני אסביר לך, בסיפורים הם תמיד מספרים. אבל זה מה שאתה מדבר כל הזמן, זה הגיע לקיצור. בסיפורים הם תמיד מספרים, כן, אז אני אסביר לך, מלא אנשים גם חושבים שהם התעוררו. וסבלתי, סבלתי, ואז פתאום גיליתי שהעולם טוב, אז חזרתי לפה כדי לספר לכם את הסיפור. לא, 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 זה אני מדבר. מה הם מספרים? הם מספרים על לנו סבל, ואז פתאום הבנו שהכל אחד, ופתאום התעוררנו, ופתאום ראינו אהבה אינסופית. כל מיני סיפורים. זה לא, דווקא זה אני לא מדבר. למה לא? זה תמיד הסיפור, זה תמיד מתנקז ל... הבנתי שהכל טוב, ואז אלוהים שלח אותי בשליחות לבוא, להגיד לכם שגם תבינו שהכל טוב. אני צריך לבוא לך עם חומר. אני אומר לך עם חומר מסודר, אבל זה לא כזה משנה מסתכל. תקשיב שנייה, אצלהם...
קודם כל, בוא נניח שזה צודק, בוא נניח שהם צודקים. הם יכולים להביא אותך למה שהם מציעים. זהו, קודם כל, בוא נניח, עזוב, נניח שהם צודקים, אין בעיה, נכון? והוא בשלמות. יותר ממני, אני בשקר, הוא באמת. בסדר, אין בעיה. הוא יכול להביא אותך ב-100% לאיפה שהוא נמצא. הוא יכול לעשות, הוא יכול להביא אותך. זורים, כן, הנה הוא אומר. עכשיו, תביא לי את הנוסחה, איפה כתוב הנוסחה? בוא נבדוק אם היא נכונה או לא. עזוב, אם היא נכונה, אני אתחיל לפרסם אותה, בסדר? תביא את הנוסחה, איפה הנוסחה? אתה גם, קודם כל מצד אחד, מצד אחד... אני מביא את הנוסחה, אני אומר לך, אתה רוצה תלך, אתה לא רוצה, אל תלך. גם אני, אני לא הבאתי אף אחד, נניח, זה לא משנה. אבל אני אומר לך, אתה רוצה, אני בלומד את הנוסחה, ואין אף אחד... אני לא הבאתי את הנוסחה. תצמדי, את רוצה, לאיפה את רוצה להגיע? לאיפה בא לך להגיע? אני אגיד לך איך מגיעים. לא, אז מה, אז אין נוסחה, הנוסחה אומרת שאם את לא יודעת לאיפה את רוצה להגיע, אין שאלה. אני אומר דוגמה. אם תתני את ה-100% שלך לעשות דברים בצורה מוחלטת, בסוף תגיעי למוחלט, בסוף תהיה אלוהים, בסדר? בסוף תחיל לנצח, מה שאתה רוצה. מה שאתה רוצה, בצורה. דוגמה, אני אתן לך הרבה נוסחאות, זה לא משנה, זה קו חשיבה שמוביל בסוף לאותו מקום. עכשיו, בסיפורים של... עכשיו רגע, רצית, אתה אמרת משהו שהם חוו את זה באופן מוחלט. אני לא יודע אם חוו את זה באופן מוחלט. אני אומר... תקשיב, אתה יודע למה אני יודע שהם לא יודעים? כי אני הייתי שם, ואני, ומה שהם מספרים, זה בדיוק מה שאני הרגשתי לפני שהגעתי. אני אומר לך, תקשיב, הסיפור זה לא שאני אומר לך, הוא הולך משם, הוא הולך משם, וזה סיפור אחר. לא, לא, אני מכיר את הסיפור שלו. נכון, כשהייתי בגיל 13, זה כמו רבי נחמן, אמר, נכון, אבל שם טוב היה מאוד צדיק גדול, אבל את השכל שלו היה לי כבר בגיל 13. אמר, נכון, אני לא מזלזל. הוא אומר, נכון, מה שהוא הבין גם אני הבנתי. נכון, צודק, הוא היה חכם, אבל מה כל מה שהוא הבין כבר בגיל 13 הבנתי. לא מזלזל, כוחו של הדברים, מה שאני מזה, זה דברים שלמדתי ושכחנו אותם. גם לא אכפת לי שהוא מזלזל, אני גם מנסה להבין דרך הדבר הזה עוד משהו, עוד איזה... אז אני אחדד לך עוד חידוד, רבי נחמן אומר שכדי להגיע למוחלט, אתה חייב לעבור את כל הדברים, כאילו כל זמן שעוד... עכשיו, מה קרה אצלהם? הם הגיעו למשהו, ובגלל שהוא החדש עבורם בצורה מאוד רצינית, הם היו בקונטרס שלו, אז הם חוו איזה הערה כל כך גדולה, כל כך זה, כל כך זה, וזה פשוט נעלם להם, לא נעים להם להגיד, תקשיב, וזה נעלם לי ואין לי מושג למה, כי אם זה כל כך טוב, אז למה אתה לא חוזר לזה? תחזור לזה. אחרי אתה מלמד אותנו שזה כל כך טוב, אז תחזור לזה. לא. תסביר לי למה אתה... אז אם אתה שם, מה אתה עושה פה איתנו? מה אתה מדבר איתנו? אבל אמרת שהכל אהבה, נכון? אז גם זה שאני סובל זה, אבל למה אתה מנסה לשכנע אותי? עכשיו, ואז אתה אומר לו, איך חזרת? הוא אומר לך, וחזרתי. למה חזרת? מי החזיר אותך? רצית לחזור? זה טועים, זה טועים, אם זה צריך להיות שם, למה אתה לא מתאמץ להגיע לשם? עכשיו, בכל מקרה, איך שהוא חזר. עכשיו, מה קרה אצלהם? מה שקורה, עכשיו, איך אני יודע מה קרה אצלהם? כי זה קרה אצלי, אני מסביר את הסיפור. הסיפור הוא שכשבן אדם מחפש את עצמו, הוא הרבה פעמים מגיע לאיזו הבנה, לאיזה משהו, שזה פותח לו את העיניים, משהו מאוד גדול, אבל אחר כך זה פשוט נעלם לו. לא שהוא היה אלוהים ובחר... אנחנו מכירים כמה חברים כאלה. לא, לא, אני אומר... לא, הם עוד חושבים שזה נשאר להם. אם הם לא זה...